מבחינתי נשים חזקות זה חלק בלתי נפרד מהטבע. לפני כל תחרות אני עושה דמיון מודרך, אני מדמיינת איך אני יוצאת לקרב, מסתכלת ליריבה שלי בעיניים, ועד הרגע שאני מפילה אותה ומנצחת. בישראל אני המתאבקת האישה הראשונה שהגיעה להישגים ברמה העולמית. לאנשים מוזר לשמוע שאני מתאבקת, כי זה נחשב לענף ספורט גברי. יש לי אחריות להעביר מסר, בעיקר לבנות הצעירות, שלא יפחדו מהתגובות מהסביבה ויעשו את מה שהן אוהבות. חשוב לי שעוד ועוד מתאבקות יצמחו ויצליחו פה. אני מקווה להיות השראה לבנות האלו ולבוא הכי מוכנה והכי חזקה לאולימפיאדת טוקיו 2020.